היה פה קופסה, תשמע, מתחת לארון, תצחק. מתחת לארון בחדר במקלחת היה קופסה גדולה כמו של גלידה מהתיקונים. אתה יודע, גלידה... מה? חכה רגע, גלידה, קופסה גלידה. גלידה. אתה יודע, קופסה? נו. אז היה מלא עם משהו, אני לא יודעת מה. היא הלכה לחפש לנקות שם, היא ראתה קופסה, אני לא ידעתי מה. העיקר אני באה, אני מוצאת את הקופסה, הוא אומר לך, נבהרתי, חשבתי, אני לא ידעתי, מלא, אבל היא מלאה. אולי סליק של הבריטים. לא, תשמע, אני לא יודעת מה זה היה, גם היא לא ידעה מה זה, הבחורה שבדקה. העיקר, אני הוצאתי את זה, פחדתי, את יודעת, יכול להיות חשיש גם כן, מאיפה אני יודעתי? דש? מה זה להגיד? וידאו, זה כמו מצלמת וידאו עכשיו. כמו רדיו? מה? זה מעביר קול? כן. מה להגיד לך? בוקר טוב אליהו. בוקר טוב אליהו. בוקר טוב אליהו. דש לכולם, דש לכולם. חושבת שזה רדיו. כן, איזה שנה נולדת? זה זמן בלתי מוגבל. נו? היא לא מבינה מה זה. לא לצלם! לא לצלם! תני איזה מסר למשפחה. תני איזה מסר למשפחה. היא מרימה טאפ. אז את מבסוטה, סבתא? טוב לך? את מבסוטה? ממה? החדר, עכשיו. בטח, מפה אני מבסוטית. תענו. רק לא מבסוטית שאני לא איתכם.